אני יודע. זה אסור מבחינה חוקית. אני ראיתי את זה. ראיתי את זה, הדרקון שלהם, אני חושב שער, ופה היה לו כזה ירח... אתה הולך לשים רקע אדום? עזוב, עוד פעם שעשית לפני זה. אתה הולך לשים רקע אדום בסיכה? הוא לא מקשיב. יאללה, כמה אתה שותה, ירון? היה לו פה את הדרקון של עובדה, ופה היה לו ירח אדום, אתה שם רקע אדום אבל בסיכה? בסיכה אתה שם רקע אדום? אתה שם רקע אדום בסיכה אבל? ואיפה אני אעשה כזה? מה, אתה הולך לריגוש של כהן. אבל אם תשיג, שם בסיכה אם תשיג? מאיפה ירון תשיג הקרבי, ירון הקרבי. מאיפה תשיג רקע אדום? יואו, דבל. מאיפה תשיג? אני שואל, אני רוצה מה למה. הבעיה, הולך, קודם למשל קומתה. אם תשיג, אתה באמת תשים, אם תוכל להשיג, תשים? אז למה אני ראיתי, יש כאלה, אמרתי לך עוד פעם, אופק, זה עובדה. זה עובדה יש כזה, מעין קומטן, זה ככה? דף כזה, כן. ככה אין. מה קרה? איך? זה לא היה עובדה, זה היה כזה. איך נראה עובדה? עובדה זה נראה כמו קומטה מקופלת, רק בתור גגון. עובדה זה נראה כמו גג. איך? אני לא מבין, תראה לי איך. ראיתי עובדה. איך? יש כזה גג לבן. מה זה לך? שמים קונדום על החולצה. לא, יש כזה ככה. רגע, אם תשיג רקע אדום. רגועים כאלה. אם תשיג רקע אדום, אתה שם על הסיכה? היא עכשיו לעצמי, נכון? כחול, זאת כחול חשב אני שם. פשוטה, מה אתה... אני אשים כחול, אני אהיה קרבי. הנה, אתה רואה? תסתכל איזה... איך אתה מבקש מהם את זה? תסתכל שנייה. תסתכל מה שלהם על הכתף, אתה רואה? איזה... זה נ"מ מטומטם. זה את הטלף חשבת? זה הטלף. חמודי. איזה מלך! שמרתי פצצה כל המרוץ, הייתי מקום ראשון כל המרוץ, שנייה לפני קו הסיום, עבר אותי פצצת מטר ועברתי. טוב, אז תוזר? לא, כי זה טורנמנט, מה אתה לא מבין? שלוש מרוצים לקחו. כן, אף אחד לא אמר לי. רגע, אז אם אתה אני מדליק... לא מבין, ירון, מה קורה, מה? אתה אמרת שזה נ"מ, עבדתי משהו. זה נ"מ. נו, מה זה איך זה? נראה? איך נראה הנדסה? איזה קומטה הצבע הנדסה? איפה לי? אבל איך זה נראה? צורה, תעשה צורה. הם מתחילים עם קומטה ירוקה של בקו"ם, כל הטירונות עם קומטה של בקו"ם, ואז בסוף אחרי אנחנו משנים או לא? שעושים מסע, זה נחשב כאילו מה שעושים הנדסה או לא? בטח. לא. לא מבחינה של קרבים, מבחינה של החייל שלהם, כן, זה חוקי, זה חוכמה, זה למידה... יש לי אחד בהנדסה קרבית. איזה משפט יש להם? הנדסה קרבית, כאילו. הנדסה קרבית. או, זה קשה, הנדסה קרבית זה קריאת תחת. הבן של החבר שלי זה שנפצע, שמה. לא. הבן של החברה של האמא של הרופא של הבנקאי. הם טוחנים, הוא אמר לי. שי, הם קוראים להם את התחת. שי, קוראים להם את התחת שם. קוראים להם את התחת. יש לי, זה מה שבאתי לכם כרגע. מקנים 0-5, איך יקנו להם את התחת? הוא אומר, הסף הזה, מה שבאתי לכם. אבל אם תשיג רגע אדום, אתה שם על הסיכה? בעזה. אתה סוטה מהנושא, שואלים אותך אם יהיה לך רקע אדום, אתה תשים על הסיכה? כן או לא? וכחול? כחול אתה תשים? צבעי קשת. מצד הגאווה. הופה. אני רואה חיוך. מה זה לך על מיין בית? מה העניינים? בוא'נה, הולך פה יריות, אנשים מתים כאילו. זה לא מה שעושים. המפקד, מתי תהיה ממיין בית שלנו? מחכים לך. כן. כן. לא יודע אחרי לזה, הוא רק... אנחנו מתגעגעים אליך, הוא היה צריך 16 מיין בית. הוא מתגעגע, הוא נראה לי לא תקופה בחיים שלו. ועוד עם איזה מפקד. רק נראה שאני אראה אותך עוד פעם. מפקד סוויס. בוא'נה, עדיין יש את הטכניקה. זהב. בוא נראה שהוא צרוד. נפוצץ אותו.